היום היה לנו כנס של בוגרי פרויקט הנרטיבים שלנו והחלטנו שאת האירוע המיוחד הזה נסיים בצעדת הזדהות עם תושבי וולג'ה בגלל האסון הגדול שמתרחש אליהם כל יום, האדמות שנלקחות, הבתים שנהרסים. نعمل هلأ مظاهرة لحتى نحاول نوصل الفكرة لجميع الفلسطينيين وجميع الإسرائيليين ونوصلها لكل العالم إنه إحنا الفلسطينيين حابين إنه نصل لحالة السلام ونتخلص من الوضع الإسرائيلي والدمار اللي بيعملوه في الفلسطينيين. أنا هون جاي أكثر من مرة عشان نحرر أرضنا فلسطين وعشان إحنا الأولاد الفلسطينيين البريئين ننام على مخدتنا وإحنا متريحين. אנחנו הולכים לפה בלב שלם ובהזדהות מלאה, אבל בכפר יש הרבה כעס והרבה אלבון והרבה מטענים, ולא נראה להם לקבל את פנינו לחלק הזה שהתקומם נגדנו עכשיו. אני לא שופט אותם, אני לא יכול לשפוט אדם בצערו. אני חושב שההזדהות שלנו לא נפגמה במאומה, אנחנו מבינים את הכעס, אנחנו מבינים את הצער, אנחנו מושיטים יד של שלום. ושל תמיכה לאנשים שהבתים שלהם נהרסים כל יום, שהילדים שלהם נהרגים כל יום ושהאדמות שלהם מוחרמות ושהחומות נבנות להם בתוך החלונות. ואנחנו נמשיך להזדהות איתם ונמשיך להיות סולידריים עד שהחומה תישבר ותיפול, עד שיהיה שלום. די די לכיבוש, כן כן לשלום!